בשנים האחרונות לנפאל, כי זה המקום שיש באמת לבוא ולראות את המקומות האלה. עכשיו תראו, אני בכל שנה, אין ספק שאני מתעסק בלטייל, אני מתעסק בלצלם, אני מתעסק בלטפס כמובן, אבל כשאנחנו מדברים פה על משלחות של עשרות אלפי דולרים, אנחנו מדברים פה גם על עניין של תיירות שקשורה גם בעסקים, אין מה לעשות. ויש פה הרבה מאוד אנשים שהם סוכני נסיעות וסוכנים של סוכנויות טיולים, ואני יכול להגיד לכם, אין ספק שיש דרך מאוד טובה ומאוד נוחה בנפאל להביא תיירים בחזרה לתוך המדינה הזאת וגם תיירים חדשים. עכשיו אני יכול להגיד לכם שבשנים האחרונות בכל פעם אני נמצא כמה חודשים ברצף בנפאל. ואני ראיתי בנפאל הרבה מאוד מראות יפים והרבה מאוד מראות גם יותר עצובים. בשנים האחרונות גם מקרים שקשורים במוות לצערי, באותם טיפוסים שאני נמצא בהרים. אני יכול להגיד לכם ששיתוף הפעולה בין ישראל לנפאל, במיוחד בתחום התיירותי, הוא יוצא מן הכלל, ברמה שזה לפעמים מפחיד. אנחנו ראינו פה את המספרים של 8,000 אנשים בשנה שמגיעים ישראלים לשם, וזה רק כמובן החבר'ה שמגיעים בטיסה. אבל אני יכול להגיד לכם שיש הרבה מאוד מטיילים שמגיעים לנפאל, וזה לא סוד. הם באים לנפאל כדי, אתם יודעים, לחדש למשל את הוויזה שלהם בחזרה להודו. העניין שהם לא חוזרים להודו אחרי זה, הם נשארים בנפאל והם לא רוצים לעזוב. אני לפני חודשיים וחצי אני חזרתי לארץ מהובלה של משלחת של כמעט 3 חודשים לפסגה השמינית בגובה בעולם, קוראים לה מנסלו. הייתי שם כמעט 3 חודשים כמו שציינתי כרגע, ואני יכול להגיד לכם שקודם כל משלחת מאוד מוצלחת בעיניי, מאותן משלחות שדיברו כאן של פסגות מעל 8,000 מטרים. לפני כשנה וחצי אני הובלתי משלחת טיפוס של הר שנקרא אברסט, טיפוס שהסתיים בצורה מפתיעה, בצורה טיפה